האלה מאתגרים את כולנו מכל בחינה, גם רגשית, גם פיזית, גם נפשית, והכל קשור בהכל כמו שאנחנו יודעים. אז אם אתם כמוני גם קמים בבוקר או באמצע הלילה מהאזעקות וסובלים ממש מכאבים בצוואר ובכתפיים, אז אני יכולה להמליץ לכם לעשות קצת מתיחות כאלה של מתיחה של אוזן לכתף. אם אתם מצליחים לשים את היד על הראש וקצת למתוח את כל שרירי הצוואר והכתף, גם טוב, אוקיי? מתיחות כאלה גם עוזרות להאריך קצת את השרירים שממש מקובצים, גם מבחינה, בגלל שאנחנו מתכווצים מהלחץ, וגם סיבובים כאלה של הכתפיים, אוקיי? גם פותחים את הכל, פותחים קצת את השרירים של הבית חזה, ועוזרים לנו לפתוח את הכל, קצת להימתח. אוקיי? אז תנסו את זה אם אתם מרגישים גם מאוד מקורצים, ושנדע אם שקטים בקרוב.